שמי שולמית בריסקין, בריסקין, שולמית בריסקין, ואני מורה בכירה תיכון קריית דרור. תיכון קריית דרור. ההתמחות שלי היא אפלטון. ההתמחות שלי היא אפלטון. על אפלטון שמעתם? אפלטון מדבר על המשל המערה, משל המערה, ושם הוא מתעסק בבעיה, בפריים. מה זה האור הזה? סליחה, אני רואה פה פלאפון? האם אני רואה פה פלאפון? האם אני רואה פה פלאפון? אני רואה פה פלאפון? האם אני רואה פה פלאפון? אאוטריט! אפלטון! אפלטון! האם יש אפלטון! האם יש אפלטון! אני רואה פה פלאפון! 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 שמי שולמית בריסקין, שולמית בריסקין, שמי שולמית בריסקין, ואני מורה בכירה תיכון קריית דרור. ותאספו את הזה, כל הפלאפונים בסל.